חמישה דברים שמורים עושים שכל התלמידים שונאים. חברים יקרים, כמו שאתם יודעים, אני עמוד חדש גם באינסטגרם וגם ביוטיוב, אני אשמח שתעקבו גם פה וגם פה. אחד, כשהמורה טועה בשם שלך, כאילו קוראת אותו לא נכון, למרות שהסברת לה 30,000 פעם, עומרי מלינסקי, תקראי את זה כמו שזה. אצלי המורה הייתה קוראת לי עומרי מילנסקי, וכל הכיתה התרגלו לזה, התחילו לקרוא לי מילנסקי מילנסקי. שתיים, עוד משהו שמשגע אותי, זה שלפעמים יוצא לך בטעות, אתה קורא למורה בשם הפרטי שלה. צרית, אני יכול שנייה ללכת לשירותים? למה היא כזה מתעצבנת? מי ישמע? מה, אנחנו בצבא שאני צריך לקרוא לה מפקדת? מה זה הדיסטנס הזה? שלוש, שהמורה נותנת לכל הכיתה עונש קולקטיבי. יש כמה תלמידים בכיתה שהם מפריעים, או שהם לא הכינו שיעורי בית, ובגללם גם אתה צריך להיענש. זה שהם עשו את זה בעיה שלהם. מה הקשר אליי? ארבע, כשהמורה מחזירה את המבחנים חודש וחצי אחרי שעשיתם אותם. עכשיו, מה תמיד התירוץ שלה? תמיד היא אומרת שיש לה עוד מבחנים מכיתות אחרות. סבבה, אין בעיה. לי יש עוד שיעורים ממורים אחרים, ואני עושה אותם בזמן וכמו שצריך. אז למה שאת תחזיר לי את המבחנים אחרי חודש וחצי, ואני אעשה שיעורים אחרי יומיים? חמש ואחרון, אותי זה הכי מטריף. כשאתה חוזר מהפסקה, ואתה שואל את המורה, אפשר לצאת לשירותים? אז מה אומרת לך? למה לא עשית בהפסקה? מה זאת אומרת למה לא עשית בהפסקה? מה, אני שולט מתי אני צריך ללכת לשירותים ומתי לא? זה לא עובד ככה. אם זה היה ככה, הייתי שם לעצמי תזכורת להפסקה, וכל הפסקה הייתי הולך. אני לא שולט על הגוף שלי. וזהו, חברים יקרים, כאן נגמר הסרטון. זה דברים שהיו משגעים אותי בתור תלמיד. אני אשמח שתתייגו פה חבר או חברה מהכיתה, וכמובן, חברים יקרים, כמו שאמרתי, אני עמוד חדש פה ביוטיוב, ואני עמוד חדש באינסטגרם. אני אשמח שתעקבו אחרי גם שם וגם פה. אוהב מלא.